נראה לי שההרצאה שאני אצא היום היא שונה מבחינות מסוימות מההרצאות שאנחנו שומעים פה בדרך כלל, מפני שנושא המחקר הוא יוצא דופן, גם מבחינת היותו עוסק ביהדות כתרבות ובכלל זה בקיום היהודי של היהדות החילונית, וגם מבחינת סוג הטקסטים שאני חוקרת, שזה סיפורים עלילתיים מן הספרות העברית המודרנית. ובעצם אם עצי היום כבר במעמד הזה, מראה שכבר עברתי פה בחוג כברת דרך לא מבוטלת. אז לפני שאני אתחיל בהרצאה, אני רוצה להגיד תודה רבה קודם כל לאכסניה של המחלקה על הפתיחות ועל הגמישות ועל הבית החם, שככה הודות להם יכולים לגור תחת כפיפה אחת נושאים כל כך שונים וצורות קיום יהודיות וז'אנרים כל כך שונים, ואז זה, בכלל זה נמצא מקום גם לנושא כמו שלי. שנית, כמובן לזאב גריף, שהוא, לא צריכה לספר לכם שהוא מעיין ובאה של דעת, אז על הליווי המצמיח והמפרגן וכולי. ולבסוף גם לכולכם על האוזניים הכרויות, ואם תהיינה אז גם על הערות הבונות באלף ובעין. טוב. כי מדומה לי שאם ישאלוני פעם בניי או בני בניי, כי אספר להם מדברי הימים ההם, ימי ראשית ישובו של העמק, אספר להם בתוך שאר הדברים גם את מעשה חתונתו של מנחם עם בחורתו, עם ליזה. רושם עמוק השאיר אותו המאורע בליבי, אף כי עדיין לא נתברר לי מדוע נתרשם בליבי המאורע הזה יותר ממאורעות אחרים חשובים ממנו. זכורני כששבנו מן השדה אותו לילה לאחר החתונה, לחש לי אליעזר שרחב על ידי בלחש עמוק. אתה יודע, יש לי הרגש שהלילה ראינו בחוש ניצנים של תרבות חדשה. יכול להיות כי דבריו אלה של אליעזר וקולו בשעת אמירתם הם שחרטו את זכרו של המעשה הזה עמוק בליבי. כן, יכול להיות שזוהי הסיבה. אבל מה לי להעריך בהקדמות, מוטב כי אספר את כל המעשה כמו שהיה. בדברים אלה ששם הסופר יהודה יערי בפי המסתר החלוץ בפתח סיפורו חתונתו של מנחם, באה לידי ביטוי אחת הסוגיות המרכזיות שהעסיקו את דור החלוצים של ימי העלייה השלישית, כמו גם של העליות שקדמו לה ושבאו אחריה, שאלת כינונה של תרבות יהודית חדשה בארץ ישראל. איזו דמות תהיה לה? עד כמה חדשה היא ופורצת דרך ועד כמה מבוססת על ירושת האבות? וכיוצא באלה שאלות הרות גורל, שבהכנסתן הטקסט הספרותי הובאו בפני קהל הקוראים שלא דרך השיח ההגותי או הפובליציסטי של הימים ההם, כי אם באצטלה אומנותית שהייתה דרך נוספת להעלותן לדיון ציבורי ולחשבון נפש אישי. הספרות העברית החדשה הייתה לכלי חשוב ביותר לביטוי השקפות ורעיונות שעיצבו פעמים רבות את מחשבת בני הדור יותר מן הספרות ההגותית השיטתית, תוך שהיא מעניקה לדברים מסגרת אפית ו/או לירית. בהיותה נדבך נוסף בבניין המחשבה היהודית, היא התמודדה כדרכם של ההוגים בדורות שקדמו לה עם שאלות השעה, תוך שהיא מנהלת שיח לשוני ורעיוני עם ענפי המחשבה היהודית לדורותיה, למין המקרא ועד ההגות בת זמנה. ואולם חרף היות הספרות החתנייה מקובלת ומרכזית לרעיונות, לא בא התרכז מחקר ההגות היהודית בעת החדשה, כי אם בכתיבה ההגותית השיטתית. חלוץ בתחום ראיית הספרות כמשקפת מגמות רעיוניות, היה חוקר הספרות המנוח ברוך קורצווייל. אחריו צעדו הפרופסורים אליעזר שווייד ואהוד לוז ייבדלו לחיים ארוכים, ואולם בכל עבודתם הברוכה של החוקרים הללו, טרם נידונה התופעה בכללותה באשר לספרות העברית שנוצרה במחצית הראשונה של המאה ה-20. מתוך כוונה לתרום את חלקי למילוי החוסר המחקרי הזה, התקנתי לי מסגרת התוחמת בתוכה קבוצת יוצרים המשמשים למקרי מבחן, שמבדיקת יצירתם אני למדה באילו מנגנונים ספרותיים ורעיוניים הם השתמשו, ומה היו מקורות הגותם שהולבשה בדברי ספרות. בבחירת היוצרים מעורבת הייתה גם נטיית ליבי, שמיד אומר עליה מספר מילים, אך עוד יותר מכך עמדה לנגד עיניי ההכרה, כי טוב ועשה אם מבחר בקבוצת יוצרים בעלי מכנה משותף, דבר שייתן בסיס איתן למחקר ולתוצאותיו. בחרתי אפוא לדון בקבוצת יוצרים בעלי מכנה משותף ביוגרפי. יוצרים שנולדו כולם במזרח אירופה בשלהי המאה ה-19 ובשחר המאה ה-20, קיבלו חינוך תורני שניכר היטב ברובד האסוציאטיבי והלשוני של יצירתם, חוו על בשרם את מוראות מלחמת העולם הראשונה, נשטפו בגל הציוני ועלו ארצה בשנות העלייה השלישית.
בראשית ימיהם בארץ פנו כולם אל ההתיישבות העובדת, מי למחנות, העבודה בכבישים ומי למעשה החקלאי, וחוויות הראשית הללו טבועות עמוק ברקמת יצירתם, גם אם את רוב ימיהם העבירו חלקם בסופו של דבר בעיר הגדולה. באשר לנטיית ליבי, אומר כי גדלתי בקיבוץ רמת יוחנן, בו אני חיה עד היום, ומתוך כך התחנכתי לאור יצירתם של כמה מחשובי היוצרים בני דור העלייה השלישית ומעצבי התרבות היהודית המתחדשת בארץ ישראל, שחיו ויצרו בקיבוצי, בין היתר המשורר והמלחין מתתיהו שלם, הכוריאוגרפית לאה ברקשטיין ואחרים. בשל כך, כמו גם בשל היותי יהודייה וישראלית, אני חשה סוג של חוב מוסרי וגם זכות גדולה לחקור את יצירתם של אחדים מסופרי התקופה כחלק בלתי נפרד מנהגות היהודית בעד זמנם, ולהעניק לה עוגן אקדמי בתוקף מחקרי. עבודתי מתמקדת ביצירתם של יהודה יערי ממייסדי קיבוץ השומר הצעיר א' ובית אלפא ואיש ירושלים רוב שנותיו, ושל דוד מלט איש עין חרוד, סופרים שהקיבוץ היה מקור השראה וקרקע פורה ליצירתם. סיפוריהם משמשים לראי לבחינת הדרכים לעיצובם של חיים יהודיים מתחדשים ולהבניית זהות יהודית בדור העלייה השלישית, תוך עמידה על המקורות התרבותיים והלשוניים והרעיוניים ששימשו השראה לכתיבתם, ועל הרעיונות החדשים העולים ממנה. מעת לעת, כשברצוני להרחיב את הדיון בסוגיה מסוימת העולה בסיפוריהם של השניים, או לדון בהיבט זה או אחר הרלוונטי למחקר ונעדר מהם, אני פונה לכתביהם של סופרים נוספים בני הדור, דוגמת אליעזר סמולי, מנחם זלמן ולפובסקי, אריה ליבשיץ ואחרים. עכשיו, לפני שאני אמשיך, אני רוצה להגיד 2-3 מילים על התמונות שמלוות, הן ממש לא מקריות. התמונות האלה כולן צולמו בבית אלפא בראשית ימיה, והמקור שלהן זה בארכיון של הקיבוץ שלי, רמת יוחנן. רבים מהאנשים שהיו שותפים ליהודה יערי במעצה החלוצי, גם בשלב הניסיון של ההתיישבות בביטניה עילית, שתועד אחר כך במחזה ליל ה-20 של סובול, וגם בהקמת קיבוץ בית אלפא, חיו בסופו של דבר את מרבית שנותיהם ברמת יוחנן, שאליה הם עברו בשנת 1940 עם הפילוג הראשון בתנועה הקיבוצית, שהיה בו חילופי אוכלוסייה בין רמת יוחנן לבית אלפא. כך שאת רובם הכרתי גם באופן אישי. והתמונות האלו שבעצם משקפים את תמונת הנוף שאותה מתעד בכתב יערי בכתיבה שלו, וחשבתי שזה יהיה אילוסטרציה מאוד מתאימה לדברים. הדברים שאצא בפניכם כעת יעסקו ביצירתו של יהודה יערי ובהתמודדות על הזהות היהודית בדור העלייה השלישית כפי שבאה בה לידי ביטוי. הנושא הוא רחב, ולכן בחרתי להתמקד בדמותם של חיים יהודיים בהתיישבות המתחדשת בארץ ישראל. גם היבט זה הוא רחב מאוד, ולא אוכל לפרוט כל מנהג לפרוטות ולהתחקות אחר גלגוליו כפי שאני עושה בתוככי המחקר, אלא רק להאיר קצה קצהו במסגרת הזמן העומד לרשותי. כבר מהפסקה הקצרה שהבאתי להלן, הפותחת את הסיפור חתונתו של מנחם, ניתן להבין כי לא הייתה זו חתונה כחתונות שהכירו החלוצים בעולם היהודי המסורתי ממנו באו. בהמשך הסיפור אנו מתוודעים לשני דפוסי חתונה המופיעים בו. האחד, נשק של ריקודים, מאכל ושתייה בחדר האוכל שערכו חברי הקבוצה כהפתעה לזוג הטרי, ואילו השני, רכיבת התייחדות של בני הזוג בשדות המשק. אף לא אחד מהדפוסים הללו כולל קופה וקידושין, הגם שבנשף שערכו החברים יש יותר משמץ של דמיון לדפוסי החגיגה המסורתיים בעיירות מזרח אירופה מהן עלו ארצה. עם זאת, ולמרות היעדר מעמד החופה, יש בשני דפוסי החתונה המוצגים בפנינו ביטוי טקסי למיסוד הקשר הזוגי, ובתור שכאלה הם עונים בהחלט להגדרה של טקס מעבר, מונח שטבע אתנוגרף ארנולד ון חנף בראשית המאה ה-20. חיי אדם, הוא טוען, עשויים מרצף של שלבים עם תופים והתחלות, הדומים בין אדם לזולתו, לידה, התבגרות, נישואין, הורות, התמחות מקצועית וכמובן מוות. לכל אחד ממאורעות אלו נלווה טקס שמטרתו העיקרית היא לאפשר ליחיד לעבור מעמדה מוגדרת אחת לאחרת, ושמשקף באופן סמלי את עיצובו של הזמן בחיים הממשיים. ון חנף מבחין בשלושה שלבים בסמטי המעבר בחיי אדם. המצב בו שרוי האדם, המצב הלימינלי, מונח אותו טבע ון חנף שמשמעותו עמידה על הסף, על המפתן, והמצב הבא, החדש. באופן סמלי בנויים אף הטקסים הנלווים לכל טקס מעבר משלושה שלבים.
הטקס הפרלימינלי, טקס הפרידה מהעולם הקודם, הטקס הלימינלי, טקס המפתן, והטקס הפוסט-לימינלי, טקס ההשתייכות לעולם החדש. ממשיכו האנתרופולוג הבריטי ויקטור טרנר מרחיב את מסגרת הדיון במושגים אלו, תוך שהוא מתמקד בחקר השלב הלימינלי. בין היתר הוא טוען כי בשלב הזה מתגלה הקומיוניטה, אותו דגם חברתי שאינו מבוסס כמקובל על היררכיה אלא על שוויון, על בסיס אנושי משותף. הוא מתגלה כביטוי ספונטני של חברות, רוצה לומר של הקניית ערכי החברה, ובהבלטה של השוויון ושל יחסי החברות כנורמות התנהגות. החברה שבה עסקינן, החברה הקיבוצית בחיתוליה, מטבע היא בראה על חברה המתנהלת גם בשגרת יומה על בסיס אנושי משותף, על שיתוף אידיאולוגי רחב יריעה ועל ערכי שוויון. יהיה זה איפה מפליא אם בנקודות הציון ובטקסי המעבר של היחיד ושל הכלל בחברה הזאת לא יבוא הדבר לידי ביטוי. יש לצפות כי בעיצובם של טקסי המעבר בחברה הקיבוצית המתהווה, כמו גם ביישוב העברי כולו, יקבלו ערכי החברה משני תוקף ויובלטו ערכי השוויון, השיתוף והסולידריות. חברה הזו מורכבת מפרטים שצמחו בין כותליה של קהילה יהודית דתית, שדפוסי חייה הושתתו על מסורת ארוכת שנים, וחייהם הנוכחיים, כפי שמתוארים בסיפורים שלפנינו, חייהם של חלוצי העלייה השלישית בארץ ישראל, על פי רוב בהתיישבות הקיבוצית, הם שרויים בין עולמות, בין עולם הקודש שהותירו מאחור לחברה היהודית חילונית המתהווה. ככאלו מרובים שלבי המעבר בחייהם, חיי היחיד וחיי הקבוצה, ומרובים מן הסתם גם המעמדים הטקסיים, אלא שכחלק מתהליך ההתרחקות מהדת והחילון של קבוצת חלוצים אלה, נתרוקנו הטקסים המסורתיים במידה רבה מתוכנם, ואנו רואים לנגד עינינו את המאמץ למלאם בתוכן מחודש. יפה תיאר זאת יערי בדברים שנשא בשיחה הכללית בימי שבטו בביטניה עילית בשלהי 1920 או בראשית 1921 ונכללו מאוחר יותר בקובץ קהילייתנו. מעשה בצעירים שבאו הנה על מנת לברוא חיים חדשים. לברוא חיים חדשים וכי כבר יצרנו את אלה? לא ולא, הרסנו את הישן ועדיין אנו מסתובבים בין אבני המפולת והעמודים הארוסים ומחפשים אחרי אבן היסוד לבניין החדש. כן, אנוכי רואה בחוש שאנו חיים היום בין חורבות. יפה לראות כי את דבריו המוקדמים והפסימיים הללו, אודות חיים בין חורבות, החליף יערי מקץ שנים אחדות במילים אופטימיות יותר, אודות ניסנים של תרבות חדשה בהן פגשנו בפסקה שפתחה את דבריי. כאן המקום לציין שוון חנק כלל בקרב טקסי המעבר האנושיים לא רק את טקסי החיים המציינים תחנות מעבר בחיי האדם היחיד, אלא גם את הטקסים הנובעים משינויים בקוסמוס, ראש חודש, ראש השנה וכו'. בנקודה זו נקשרים זה לזה מועדיו של העם וזמנו של היחיד, או כמו שהייטיב לתאר זו שווי, לוח השנה קובע את סדרי זמניו וימי מועדיו של העם, ואילו זמניו ומועדיו של היחיד, המתפתח, מתבגר, מקים את משפחתו ומוליד את צאצאיו ומחזור חייו כפרט, דרים אלה נאחזים בלוח השנה בנקודות ציון פרטיות. יחיד יחיד ומועדיו, יחיד יחיד וזמנו שלו, החד פעמי. ואולם, הוא מוסיף, לא היחיד לבדו מעצב את המעמדים החד פעמיים הללו בצורתם ובתוכנם. העם מכונן את מסגרותיו ודפוסיו כדי לקבל לתוכו את יחידיו הבאים איש בזמנו, כדי לשלבם במסלול זמניו. כך מתהווה המקצב של חילופי הדורות כמימד פנימי במחזור הפנימי של חיי העם. דור הולך ודור בא והעם מתקיים ביחידיו ומתקדם במסלול קורותיו. סימה זו תחת מטריה אחת ששמה טקסי מעבר אנושיים, אין את הטקסים שבחיי היחיד ואין את הטקסים שבחיי החברה, מביאה אותי להבחין בהקבלה הקיימת בין טקסי המעבר המתוארים בסיפור שבהם עסקיננו קשורים למעברים בחיי אדם, לבין אלו הקשורים לשלבי מעבר בחיי הישוב, כגוף שנולד, מתפתח ומתבגר ויש לו דופק חיים משלו. הקבלה הזו באה לידי ביטוי הן במהות הטקסים, הן בתוכנם, והן במינוח הלשוני שבה הם מתוארים. ואם לא די בכך, הרי שלעיתים, כך אני למדה מהכתובים, נשלבו אלו באלו חגיגות לציון מעבר בחיי אדם, למשל כניסה לגן ילדים, וחגיגות בחיי הקבוצה, חג העלייה לקרקע למשל. גם זאת מתוך הסימביוזה הבלתי מבוטלת שהייתה בימים ההם בין חייו של היחיד לבין חיי החברה וחיי הקיבוץ. מבחינה כמותית אני מוצאת עיסוק אינטנסיבי בציוני הדרך בחיי אדם בעירייה הספרותית שבה אני עוסקת, בהולדת הבנים, בנישואים ומעל הכל במוות
שהיה נוכח במלוא עוזו בשגרת חיי החלוצים, על פי רוב מוות בדמי הימים. הדבר יכול לנבוע מכמה סיבות. הסיבה האחת, סיבה ספרותית, היא שמעצם טבעה עוסקת הספרות על פי רוב באירועים שוברי שגרה ולא בשגרת היומיום. כאלו הם בין היתר הולדת תינוק, נישואי אדם ומותו. הסיבה השנייה, הידי, מלמדת על המקום המרכזי שתפסה שאלת הזיקה אל המסורת היהודית בד בבד עם יצירתה של תרבות חדשה בתודעתם המתלבטת של החלוצים, ובהם הסופרים עצמם, ובתוכה גם שאלת דמותם של טקסי המעבר. הסיבה השלישית, שהיא פועל יוצא של הסיבה השנייה, הידי, היא סיבה מעשית, הנובעת מתדירותם הרבה של רגעי מעבר בחיי האדם והחברה, והצורך לציינם בטקס שמעלה דילמות ממשיות, רעיוניות ופרקטיות. איך נישאים? איך חוגגים הולדת בן? האם מציינים בר מצווה? איך נפרדים מאדם שהלך לעולמו? ומעל הכל, בידי רב, מי הוא בעל הסמכות הרוחנית לקבוע מה ראוי ומה יהיה סביונו של הטקס? לבטים על דמותם של הטקסים המציינים שלבי מעבר בחיי האדם ובחיי החברה, עומק הדיאלוג שהם מקיימים עם מסורת ישראל סבא ומידת החידוש שבהם, כמו גם דרכי התקבלותם בציבור החלוצים, הם שמעסיקים אותי בהרצאה הזו, כאמור רק בנגיעות קלות. ראיון לטקסי המעבר בחיי האדם וברית מילה, טקס המעביר את התינוק הזכר כבר במלאת לו 8 ימים ממצב למצב, ועושה אותו לשונה ממה שהיה קודם לכן, הן מבחינה פיזית והן מבחינה זהותית בהפיכתו מערה ליהודי. לרציפות חייו של כל עם נכנסים מלכתחילה דרך התהליך הטבעי של ההיוולדות, קובע שווייץ. ייתכן וזו הסיבה שבעטייה הברית המילה, בהיותה טקס קבלת הפנים של הרך הנולד לתוככי החברה היהודית, היא מהמצוות הראשונות שהיו נהוגות בעם ישראל עוד טרם קבלת התורה. למעשה, זו המצווה הראשונה שניתנה לאברהם, והתורה מגדירה אותה כברית לדורות שנחרטה בין האל לאברהם ודרכו עם זרעו אחריו. קבלת הברית על ידי אברהם, פה והניצן רובין, מציינת את ראשיתו של עם ישראל, ומאז היא משמשת כסמל מרכזי בזהות ובתודעה של העם. צביונו הגברי של הטקס, ששותפים לו התינוק הזכר, אביו החייב במילתו והמוהל, והיעדר טקס מקביל לקבלת תינוקת לחיק החברה, הוא תוצר של החברה הפטריארכלית שהתקיימה בימי המקרא ובימי חז"ל, והתנהלה ככזו שיש בה העדפה ברורה של תחום הפעילות הזכרית על פני תחום הפעילות הנקבית, כלשונו של ניתן רובין, ומהווה תמונת ראי שלה. כשנולדת בת לדבריו, שמה ניתן לה על ידי אביה, בקרב קהילת הגבדה של האישה מסביר לנו את טיב הטקסים שבהם היא משתתפת או מנועה מלהשתתף בהם. הדבר בא לידי ביטוי גם בעיצובם של טקסים אחרים, דוגמת טקס הנישואין שבה חלקה של הכלה הוא פסיבי למדי, והיא משמשת כמטבע עובר לסוחר בין אביה לבעלה, וטקס הבר מצווה שאין בו מקבילה נשית לחלקו של הבן העולה לתורה, ואף לא לחלקו של האב. החברה המתוארת בסיפוריו של יערי, החברה החלוצית, הארץ ישראלית והחילונית, חרף היותה חברה בתמורה, עודנה מושפעת מרוח המסורת באשר לדרך קבלתה לחלקה את הנולדים החדשים. טרם נתגבשו בדפוסי טקס קבועים שניתן לראות בהם שינויים מרחיקי לכת וקריאת תיגר על הדפוסים המסורתיים. ככל שמתוארים בסיפורים טקסי מילה, הרי הם מתקיימים כדת וכדין, ולא ניכרת בהם עדיין צלצילה של אלטרנטיבה. ככל שמתוארות בהן לידותיהן של בנות, לא נלווה לכך כל טקס המקביל לברית המילה והמשווה את מעמדן לזה של הבנים. אפילו למעמד הקריאה בשמה של התינוקת, שבחברה המסורתית נעשה באופן טקסי בבית הכנסת, לא נותר בחברה המתוארת, ככל שעולה מהסיפורים הללו, מעמד מקביל בהיעדר בית כנסת, והשם הנבחר מוזר כבדרך אגב, גם השם של חלק מהבנים אגב. השינוי הפה לא ניכר בפן הטקסי של קבלת ילוד חדש לתוככי החברה, אלא בפן המעשי, ככל שהדבר נוגע לחברה הקיבוצית עם סמיכתו של החינוך המשותף. על המקרים הללו מחבירים יערי והסופרים בני דורו מילים, בשל החדשנות שבדבר, כמו גם בשל חוסר הטבעיות שבמסירת ילד ללינה משותפת, והקושי הרגשי הנלווה לכך אצל ההורים. ראויה לציון העובדה שבדורות קודמים הייתה מן הסתם מובנת מאליה, שבכל תיאורי הולדתם של בנים בסיפוריו של יערי, כולם בארץ ישראל, לא עמד קיומו של טקס המילה בסימן שאלה, והוא נערך כהלכתו. הדבר ראוי לציון משתי סיבות. האחת, משום שקיומם של טקסי חיים אחרים בתקופה המדוברת, כמו העמדת תקופה וקידושין ועלייה לתורה בבר מצווה,
הועמדו גם הועמדו בספק, ועל פי רוב לא נערכו בקבוצות ובקיבוצים כלל, ואם נערכו, ניתן להם צביון אחר מן הדפוס הדתי המקובל. הסיבה השנייה היא שבימינו אנו, בראשית המאה ה-21, יש המעמידים את מילת בניהם לדיון ולעיתים אף נמנעים ממילתם. ואולם דעה שוללת את קיומה של מצוות המילה, מצאתי כבר אצל ההוגה היהודי הבלתי ציוני מראשית המאה ה-20, חיים ז'יטלובסקי, ורק כדי לסבר את האוזן, תראו מה הוא כתב. אדם חופשי בדעות אינו יכול לראות את מצוות המילה, אלא כמנהג דמים ברברי, זכר לאותם ימים שהאלים היו צמאים לדם אדם. מצוות המילה היא מנהג ברברי, חרפה ותועבה. לא, מצוות המילה לא יכירנה מקומה בתחייה הלאומית פיוטית של הדת היהודית. ז'יטלובסקי מודע לרדיקליות של דבריו ומוסיף בהערת שוליים, מחובתי להעיר שעמדתי לגבי מצוות המילה עוררה מחאות רבות, בעל פה ובכתב, מצד ידידיי ומכריי, שהם דווקא אנשים בעלי הכרה רדיקלית. אין הם רואים במצוות המילה אלא סמל של השתייכות לאומית. לא למולת הבן, סבורם הם, משמע לנתק כל קשר עם העם היהודי. לצערי, לא נשתכנעתי מנימוקיהם ואיני יכול לחזור במידתי. דומני שקיומה המובן מאליו של ברית המילה לבניהם של אנשי העלייה השלישית, כמו גם לצאצאי העליות שקדמו לה, נובע אף הוא מכך שהמעשה הפיזי לא היה לגבי דידם חזות הכל, אלא מכלול המשמעויות הנלוות לו. העם נוסד, כותב שווייד, כאשר אדם יחיד המתייצב כאב ונכנס לברית עם אלוהיו ומכניס לתוכה את זרעו, והמעשה הזה, החוזר ונשנה בכל יחיד הנולד לזרעו, מקיים את העם ברציפות מדור לדור. השמחה היא שמחת איתנות הקיום, שעתה זה הוכחה עם כניסת בן חדש ברציפות הדורות. שמחת ההמשכיות עליה מדבר שווייד, היא שעמדה בבסיס קיומה של ברית המילה בימים עברו, והיא שעומדת ביתר צאת גם בימי העלייה השלישית, בקרב חברה המנסה במידה רבה להתחיל מחדש. אם כך הם פני הדברים, הרי שנותרת תמוהה עובדת אי קיומו של טקס החופה, טקס שגם בו, כמו בברית המילה, יש לצד המשמעויות הדתיות גם שמחה על בניין בית חדש בישראל. הולדתם של שלושה ילדים מתוארת בסיפוריו של יערי. מבט כולל על התיאורים הנלווים לשלוש לידות אלו ולטקסי המעבר הסמוכים להם, מאפשר לנו לפגוש בקשת האפשרויות כולה בעולם היהודי בתקופה דנן ולברר מה בין הולדת בן להולדת בת. מה בין טקסי המעבר הנהוגים בקהילה המסורתית בגולה לדפוסים שנתגבשו בארץ? מה בין הולדת ילד בהתיישבות העובדת בארץ ישראל להולדת ילד למשפחה עירונית? מבין שלוש הטקסי הלידה שמתאר יערי, יוצא דופן מעמד קריאת השם לבלומה, אחותו של גיבור הרומן כאור יהל. השוני ניכר לא רק בכך שהדבר התרחש בגולה, בעיירת מולדתו של הגיבור באירופה, על כל המשתמע מכך, ואף לא רק בעובדה כי מדובר במעמד בו ניתן שם לבן, לבת ולא בנתינת שם לבן, הנכללת בברית המילה, אלא גם במועד ובמקום שניתנו לו, בעת תפילת שחרית בראש השנה בבית הורי התינוקת, בראשית ימי הפרעות באוקראינה של ראשית המאה ה-20. בסוף העיתים, הסצנה המתוארת הינה תחליף לזו המתרחשת בימים כתיקונם בבית הכנסת. ציבור המתפללים אינו אלא מתי המעט שמצאו מקלט בבית המשפחה. התפילה נאמרת כהלכתך בלחש ובחיפזון שמחייבות הנסיבות. במקום בארון הקודש נשמר ספר התורה שהוצל מבית המדרש הבוער באחד מארונות הבית, ואילו האב ששימש מכורח הנסיבות גם שליח הציבור, עלה לתורה כנהוג בזימונים מיוחדים, ובמעמד זה קרא בשם לביתו. הולדת התינוק העולי בקיבוץ שבעמק יזרעאל, המתוארת בסיפור ברית, היא חלק ממערכת שלמה של יחסים עכורים בין הורי התינוק מנדל וחיילי לבין חברי הקבוצה, הנובעת מחוסר יכולתם של בני הזוג ליישר קו עם כל מה שתובע מהם אורך החיים הקיבוצי הנוקשה, החל מזרותה של חיילי העירונית לרוח הקבוצה, עבור בהחלטתם להינשא שלא כמקובל בקבוצה כדת משה וישראל, וחלה בלילה בו מלאה לבנם רבע שנה, אז השאירו אותו ללון באוהלם, מעשה שהחברים כינו ומחפיר, וראו בניסיון לחתור תחת יסוד יצירתנו. מנדל שכבד עליו שפע עושרו ולא יכול לשאתו לבדו, ביקש להריק ממנו לליבות אחרים, אך המנחה שהגיש לקיבוץ, זכות הקריאה בשם לבנו, נתקלה בחומת אדישות בצורה מצד החברים. נוהג זה אגב, שהקיבוץ הוא שנותן את השם לרך הנולד, היה ככל הנראה נפוץ למדי בראשית ההתיישבות, וכתבי חלוצים שבהם עיינתי מלמדים כי על פי רוב
לא היו אלה ההורים שהעניקו לקיבוץ את זכות בחירת השם, אלא הקיבוץ נטלה לעצמו. חרף הניכור שהיה מנת חלקו, בחר מנדל לערוך את הברית בחדר האוכל של הקבוצה בשעת ארוחת הצהריים, אז נוכחים בו החברים כולם. בהיעדר בית כנסת היה חדר האוכל מקום ההתכנסות המרכזי של חברי הקבוצה, והבחירה לקיים בו את הברית, בדומה לנוהג לקיים את הטקס בבית הכנסת בקהילות אשכנז, מקורה ברצון זהה לשתף את הקהילה בקבלת פני התינוק לעם ישראל ולקבוצה בפרט. ואומנם, חברי הקבוצה נכחו בהמוניהם בחדר האוכל בעת המילה, אך לא נטלו חלק בטקס ובשמחה. הברית אמנם נערכה כדת וכדין, אך פרט לכך נותר היחיד בודד במועדיו. מנדל לא מצא בחברי הקבוצה שותפים לשמחתו, דבר שהסב לו צעריו. אפשר לתלות את צערו בתובנות החונקת של החברה הקיבוצית החולשת על כל תחומי החיים, אבל אי אפשר להתעלם גם מן התמונה המצטיירת לפנינו, לפיה אותם חלוצים שנמצאו מרחק ימים וארצות מבית הוריהם, וביקשו להם בקבוצה את המשפחתיות החסרה, בעיקר בימי שמחה וצער, לא תמיד מצאו אותה ולא תמיד ידעו להעניקה לזולתם. בשלהי הסיפור התקיימה כמובן מעין חזרה בתשובה של חברי הקיבוץ וכריתת ברית מחודשת בין היחיד והכלל. אנטיתזה לסיפור זה, הטובל כולו בהוויית ההתיישבות הקיבוצית של חלוצי מזרח אירופה, מהווה הסיפור הברית המשולשת המתרחש בירושלים. ריכרד אופנהיימר, מעולי גרמניה, פונה לשכנו המייצג את יהדות מזרח אירופה, למען יסייע לו בלימוד ברכת להכניסו בבריתו של אברהם אבינו, שמברך האב על בנו בטקס המילה, ובמציאת שם לרך הנולד, שם יפה מן הביבליה, כהגדרתו. כך נחשפת לפנינו יהדות אחרת, משכילית אמנם, אך כזו שהעברית לא שבורה על פיה וידיעת נוסח התפילה ממנה והלאה. פתיחה הזו של הסיפור וגם המשכו מתיישבים יפה עם טענתו של קורצווייל, לפי הספרות העברית כמו ספרות אירופה כולה, נוהגות משך יותר מ-100 שנה לאפיין ישות שונה, בבקרה זה היהודי המרכז אירופאי, לשם גילוי מחדש מן המרחק של נושאה המרכזי של הספרות הזו, הוא היהודי המזרח אירופאי. נראה שגם אצל יערי משמשת דמות העולה מגרמניה והצגתו כמי שאינו בקי במה שיונק היהודי המזרח אירופאי בחלב אמו, בנוסח התפילה, ובמה שהוא עבורו דגלה של הציונות, השפה העברית, ונימת הלעג הנלווה לכך, אמצעי לחיזוק דמותו של היהודי שעלה ממזרח אירופה. לעג שבסופו של דבר, אגב, הגיבור מתבייש בו. חרף העובדה שברית המילה המתוארת בסיפור משמשת לנו אב טיפוס לטקס המילה המסורתי, כולל סעודת מצווה כהלכתה, התהליך שעבר על משפחת אופנהיימר הינו הפוך מזה שעבר על אנשי הקיבוצים שתוארו לאל, מפני שבעוד חלוצים אלו פרקו את אולן של התורה והמצוות להכרה, מייצגים בני משפחת אופנהיימר יהדות אחרת, המתחברת חיבור מחודש של מסורת ישראל דווקא כתוצאה מעליית הארצה. ומה על הקהל שנאסף בסעודה? אף על פי שקהל עירוני לא שם בבסיס אורחות חייו את ערכי השותפות והסולידריות כפי שעשו אנשי הקבוצות, נראית שותפותו בתומכה שלמה יותר. ומדוע הברית היא משולשת? מספר הסבא סנדק לאותו שכן. מכיוון שאתה לימדת אותו, את בני, את הברכה, כדאי לך שתדע את כל המעשה. אביו זקנו היה רופא, וגם אני, אביו, הנני רופא. אני אמרתי את דתי בבגרותי, אבל גוי גמור לא הייתי מעולם, כי מהול אני, אתה יודע. הייתי תמיד מעין חצי יהודי וחצי גוי, מצב שאינו נעים בהחלט. אולם את בני, את ריכרד, לא מעלתי, כי לא חפצתי להחשות עליו את חייו. חפצתי שיהיה גוי גמור, אתה יודע. והנה אתה, נולד בן לבני, והוא נכנס בבריתו של אברהם, ואני נתקבלתי בסנדקות. האם אתה מבין אותי כראוי, אדוני הנכבד? הנה ישבתי כאן והחזקתי על ברכי את התינוק, והרגשתי כי מחזיק אני שניים על ברכי, כי גם את בני אני מחזיק, כי גם אותו אני מכניס בבריתו של אברהם אבינו. האם אתה מבין אותי כראוי, אדוני החביב? ברית של שניים הייתה זו. לא, לא, ברית של שלושה. אף אני הזקן נכנסתי יחד עמהם בבריתו של אברהם אבינו. מעניין להיווכח כי טקס הבר מצווה, הנוכח אמנם בגלגולו המסורתי טרום העלייה לארץ ברומן כאור יהל, נהדר בסיפוריו של יערי למן הרגע שבו הוא עובר לתאר את חיי החלוצים בארץ ישראל, בעוד ברית המילה, החתונה והלוויה נוכחים גם נוכחים. עובדה פנים ספרותית זו מתיישבת ממצאיו של זעירה בחיפושיו אחר עדויות ארכיוניות מן החיים עצמם, חיי החלוצים בשנות ה-20, חיפושים שבהם לדבריו לא נמצאו לחלוצים כמעט עדויות על טקס זה או על היעדרו. ממצאיו אלה, ככה בהערת סוגריים, לא לגמרי מדויקים, אבל קצרה היריעה מלדון בכך.
וסיפוריו המוקדמים של יערי יכולנו אולי לייחס את היעדר טקס הבר מצווה לכך שבשנים אלו טרם היו בקיבוצי העלייה השלישית ילדים בגיל בר מצווה. ולמאחר שהיריעה הספרותית שבה אני עוסקת נפרסת עד 1948, ובשנים מאוחרות יחסית אלו היו גם היו ילדים שהגיעו לגיל מצוות, יש להניח שהתמונה לא במישור המעשי של היעדר בני מצווה לבדו, אלא גם במישור האידיאולוגי. בהתנערותה של החברה החילונית וההתיישבות העובדת מכל מה שנקשר בהלכה ובקיום היומיומי של המצוות. במיוחד טוען זהירה אלו הקשורות בבית הכנסת, תפילה, הנחת תפילין, עלייה לתורה וכו', אשר על כן עורר הטקס סימני שאלה בחברה המדוברת. סיבה נוספת שאני רוצה להציע נובעת מן הביוגרפיה של יערי עצמו. יערי היה חבר קיבוץ שנים ספורות בלבד. היו אלה אמנם שנים מכוננות שהטביעו חותמן על יצירתו כולה, אך שנים בהן היה הקיבוץ בחיתולה, וטרם הגיעו בהן כאמור בני המשק למצוות. השנים הבאות עברו עליו בירושלים, ופעמיים בסמוך לעזיבתו שאל לתקופות של מספר שנים מעבר לים. כל סיפוריו התפרסמו לאחר עזיבת הקיבוץ. וכך, הקיבוץ אמנם שוכן באופן אינטנסיבי ביצירתו, אולם זהו על פי רוב הקיבוץ שהכיר בשנים שחי בו, כלומר הקיבוץ בראשיתו. הוא לא התמודד בסיפוריו עם הקיבוץ המתפתח והמתבגר לאורך עשרות שנים, ובכלל זה עם הדילמות שהעמידה גדילתם של ילדים בתוכו. יוצא דופן בכל אלו הוא סיפורו ותיק שהגיע ל-60, שהתפרסם מאוחר יחסית בשנת 1962, שבו אנו פוגשים פעם אחת ביחידה אדם שחי בקיבוץ חיים שלמים. כאן המקום לציין כי בשונה מיצירתו של יערי, ביצירתם של סופרים שנשארו חברי קיבוץ כל ימיהם, דוגמת דוד מלט, אני מוצאת עיסוק נרחב בדור בני המשק המתבגרים בו, ואולם גם מכתביהם של סופרים אלו נעדר טקס בר המצווה המסורתי, ובמקומו אני מוצאת בהם ציוני דרך אחרים אמורים על המעבר מילדות לבוגרות ונובעים מהעובייה של החברה שבתוכה חי הנער. ממש כפי שטקס העלייה לתורה מציין את המעבר מילדות לבוגרות בחברה המסורתית וכמובן גם הנחת התפילין, כך בחברה הקיבוצית החילונית ובמציאות הארץ ישראלית יהיו אלה ראשית נטילת חלקו של הנער בעבודת האדמה ובהגנת המולדת, אם כי ציוני דרך אלה לא כרוכים בהכרח בגיל המסורתי של 13 שנים. יוצא דופן הוא סיפורו של הסופר איש העלייה השלישית אליעזר שמאלי, בר מצווה, המתאר את טקס הבר מצווה הראשון שנערך לבחור בני כפר גלעדי, קיבוצם של אנשי השומר, אנשי העלייה השנייה, סיפור שבו בהחלט מתקיים דיון על תוכנו של טקס הבר מצווה בגלגולו הארץ ישראלי החילוני. סיפור זה הוא תיעוד שבפרוזה לטקס הבר מצווה שיצרו אנשי השומר לבניהם, ששילב בין הזהות היהודית למעשה החלוצי באמצעות הענקת ספר תנ"ך, או במקרה זה תפילין, מחד ואקדח מאידך. העיסוק בחתונה ובמושגיה בסיפוריו של יערי הוא משני סוגים. האחד הוא העיסוק הממשי בנישואי אלם ואלמה ובדפוסי הטקס הנלווה לכך. השני הוא השימוש המושאל הרווח במטבעות לשון מתחום הנישואין לתיאור התקשרותם של החלוצים לקרקע הארץ. ואתחיל דווקא מן ההיבט הזה. כזכור טענתי בראשית דבריי שניתן להבחין בהקבלה שקיימת בין טקסי המעבר המתוארים בסיפורים שבהן עסקינו קשורים למעברים בחיי אדם, לבין אלו הקשורים לציוני דרך בחיי היישוב, כגוף שנולד, מתפתח ומתבגר ויש לו דופק חיים משלו. הקבלה זו באה לידי ביטוי הן במהות הטקסים, הן בתוכנם והן במינוח הלשוני שבה הם מתוארים. מושר בפי כל המשפט האלמותי שטבע אלכסנדר פן בשירו על גבעות צ'ך הברק, בו הוא מתאר את סופו המר של השומר אלכסנדר זייד במילים "הרתיך לי בדם שאדם ונדם". שאלות מן הסוג הזה היו נחלתם של רבים מהסופרים בני העליות הראשונות, שתיוארו בכתביהם את התקשרותם לקרקע המולדת. כך גם ברומן כאור יהל, ליערי, רווחים ביטויים כמו ידענו ידיעה ברורה כי הרסנו לנו את הארץ הזאת כמולדת. או, אחרי שקילינו את מלאכת ההכשרה באדמת הבקעה, אחרי שקידשנוה בעת ובמחרשה. ומעל הכל תיאור חרישת התלם באדמת הישוב. עם צאת השמש מאחורי הערים תקענו את סכין המחרשה באדמה. יש משהו גדול בחרישה של אדמה, בפתיחת חביוני רגביה לפני קרני השמש, בהכנתה לזריעה. האדמה איננה תמיד אם, אמר מנחם,
תחילה היא בתולה, אחרי כן קלה, ולבסוף אם. לחורש מתגלת האדמה בכלולותיה, ומתקין אותה להיות לאם. כן, יש משהו גדול בפילוח אדמה במחרשה, אך יש משהו גדול 77 בפילוח אדמה בתולה, שלא עלתה עליה מחרשה במשך אלפי שנים. הרגשנו שהננו אוספים את חרפתה העתיקה של האדמה הזו, שהננו מארצים לנו בחרישה הזו את שדות הבקעה. ההיבט השני של העיסוק בחתונה ובמושגיה הוא מטבע הדברים העיסוק הממשי בנישואי זוגות מקרב ציבור החלוצים ודפוסי הטקס שניתנו לכך. הזכרתי קודם לכן בין השיטים את נישואיהם של חיילי ומנדל ואת רצונם להתחתן כדת משה וישראל שהתקבל בתמיהה ואף בזעזוע על ידי הקבוצה. אז עכשיו ברחבה קצת. אנחנו נוסעים לחיפה להתחתן, הודיע מנדל במנוחה מאומתת. החדשה פשטה במהירות של יריעה והחצר הייתה הומייה כחברת של דבורים שזרקו גחלת לוחשת לתוכה. נדהמו ונשתוממו. נדהמו לא מגוף הידיעה בלבד, כי מן החידוש והזרות שבה. נוסעים לחיפה להתחתן? מי זה שמע מהימים ההם כי יצאו לשם כך לחיפה? ואף גוף המילה להתחתן הייתה כל כך מוזרה. לא היו משתמשים במילה הזאת בימים ההם. באופן אירוני, מעמיד יערי באמצעות המילים שהוא שם בפי החברים, דווקא את הרצון לקיים טקס מסורתי כחידוש וחזרות כלשונו. מה היו איפה הדפוסים המקובלים באותם ימים? מסיפורים אחרים אנו למדים שמבחינה מעשית עזיבת מגורי הרווקים וכניסה לאוהל או לחדר משפחתי היא שעשה את בני הזוג למשפחה בעיני החברה. מבחינה טקסית לא ניתן לזהות דפוסי טקס מקובלים וספק אם היו כאלו באותה עת. ואכן לטענת מוטי זעירה לא הותנתה תחילתם של חיי זוג משותפים באקט טקסי רשמי של מיסוד הקשר, אף על פי כן, ולמרות ההתנגדות האידיאולוגית הוא טוען, נראה כי זוגות רבים ממגוון התנועות האידיאולוגיות בצורות היישוב השונות, פנו לערוך טקס רבני, כשאחד המניעים לכך היה הרצון להסדרה פורמלית של מערכת היחסים בין היישוב היהודי לשלטונות המנדט, אולם המניע העיקרי היה כנראה רצונם של החלוצים לא לפגוע בהוריהם ולהשביע את רצונם. בפועל חיו זוגות רבים בהתיישבות העובדת ללא חופה וקידושין, אם כי גם מזוגות אלה שבחרו לא לדבוק ברוח המסורת לא נעלם הצורך לביטוי טקסי של התקשרותם, ואכן מבין המקרים המתוארים בסיפורם של יערי, רק זוג אחד, מנדל וחיילי, בחר להעמיד חופה. מקרה זה יוצא דופן שזכה כאמור לתגובה מצוננת מצד החברה הסובבת. בשני המקרים האחרים, חתונת ארצה וחתונתם של שאול ותמר בחאור יעל, לא הועמדה חופה, אך נבחרה דרך טקסית אלטרנטיבית למיסוג הזוגיות, יציאת בני הזוג לטיול התבודדות, שבו אנו רואים שוב את הקשר בין התקשרות בין בני הזוג לבין התקשרותם לאדמת הארץ. כשיצאנו מן הצריף, עלתה השמש על פני רקיע צח ומזהיר. הבוקר היה שקוף וריחני. עמדנו באמצע התל והתבוננו בהוד שבנצח אשר בזריחת החמה הגלילית. בינתיים יצאו שאול ותמר מן האוהל, וכל אחד מהם ילקוט על שכמו. הם הלכו לטיול, יחדיו הלכו, רק לטיול של ימים אחדים. היה זה טיול של קידושין. הם נפרדו מכל אחד מאיתנו בפני עצמו. שלום, שלום, שלום. כשהגיעו אל מנחם, נשק להם מנחם. גם לתמר נשק וגם לשאול. הייתה זו נשיקה של מנוצח, נוצח מנחם. הפעם לא עמדה לו סגולתו. מה שלא הציג הוא במבט עיניו, הציג שאול בדבריו. שאול קידש את תמר ולא מנחם. אולי על כן קדרה נפשו באותו הלילה? שאול פרס את ידו על שכם תמר וירדו שניהם מן התל. קרני שמש רעננות קרנו עליהם ברידתם. אנחנו יצאנו לעבודה. בחירה זו הן של מנחם וליזה והן של שאול ותמר להתבודד מעין כל בשעת קיומו של מה שהיה ביניהם טקס נישואיהם חורגת לא רק מרוח הקבוצה, אלא גם מרוחה של היהדות. היחיד המקים לו משפחה, כותב שווי, נכנס דרך התחייבותו כלפי אשתו ובניו להתחייבויות החברתיות המהוות תנאי לקיום משפחתו, ומקבל מעמד בחברה המקיפה המחזיקה בתנאי קיום אלה. בני הזוג אינם עומדים לטענותו בהתקדשותם זה לזה בינם לבין עצמם בלבד. עד רבה, הם מתייצבים בקרב משפחותיהם, בקרב קהילתם ובתוך עמם, הציבור הנאסף הוא עד לקידושין ומשתף את שמחתו בשמחתם של בני הזוג. בית חדש קם בישראל,
הבית המתחזק על ידי הכלל וחוזר ובונה את הכלל. ואולם אין זו התמונה כולה, שכן שאול ותמר יצאו לטיול כלולותיהם כשהם נפרדים מחברי הקבוצה ומקבלים את ברכתם. מבחינה זו היו עדים ושותפים לטקס נישואיהם לפחות בראשיתו. מנחם וליזה לעומתם לא הפכו את יציאתם לחריש הכלולות שלהם לנחלת הכלל, אולם הציבור שיתף עצמו בשמחה שערך לכבודם נשף בחדר האוכל, נשק שהיה בו כאמור יותר משמץ של דמיון למסיבות החתונה בעיירה היהודית באירופה, חרס היעדרותם של חובה וכיבושים. "שמת לב", אומרת האחות בלומה ליוסף ברומן כאור יהל, "שיהודים בוכים למת ומתאבלים עליו יותר מן הגויים? עם עתיק ונרדף, מיליונות של מתים ראו עיניהם בכל דור ודור, ואף על פי כן לא נתרגלו עדיין. אין מתרגלים למוות, יוסף." בחינה כמותית והשוואתית של נוכחות תקצה המעבר בתוכחי סיפוריו של יערי, ולו רק באלו המתארים את החברה המתהווה בארץ ישראל, מעלה כי הנוכח בהם ביותר הוא טקס הלוויה. קשה להוכיח מבחינה סטטיסטית כי רבו המיטות בימים ההם מן החתונות והלידות, אולם נקה להוכיח, ובכך מסייעת לנו עובדת נוכחותו האינטנסיבית של המוות בכתבי הסופרים בני התקופה, כי חוויית הפגישה עם המוות, ובייחוד מוות של חיים צעירים, הייתה מן הדומיננטיות ומשמעותיות שבחוויות בני הדור ההוא. אחד הרגעים המרגשים ברומן כאור יעל הוא הרגע בו נפרד יוסף לנדה מעל אביו עם עלייתו ארצה. "אבא ליוונו עד שער החפיר. על יד השער עקבנו, אחז בידי והביט ישר על תוך עיניי, במבט מלא רחמים ועצב. היודע אתה מה שאתה עושה?" שאלה אני. "הבכובד ראש אתה עושה את הדבר הזה, יוסף? ירא אני שמה תתחרט, יוסף." "שמע נא אבא יקירה", עניתי וידי עודנה אחוזה בידו. "בינך ובין אביך מבדיל דור אחד, לא כך?" "כך." "אבל ביני ובינך מבדילים המון דורות. אתה צריך לדעת זאת, אבא. מלחמה הזו שינתה את סדר העולם, הרחיקה אותנו באלפי דורות. מלחמה הזו פתחה תהומות בין אבות ובנים. אני מבין אותך, אבא יקירה. השתדל נעתה להבין גם אותי. השתדל, אבא." ערב בר המצווה היה יוסף כשכבשו הרוסים את עיירת מולדתו וטבחו בצבו ובארבעה יהודים נוספים. טרם מלאו לו 18 כשהתגייס לצבא אוקראינה. אז פגש במלחמה במלוא נוראותה, וביתר שאת במותם של יהודים משום היותם יהודים. חוויה מכוננת זו היא שפערה בליבו את פער הדורות בינו ובין אביו, והיא שהחישה את עלייתו ארצה. גם בארץ רבו פגישותיהם של החלוצים עם המוות, מותם של צעירים שגופם או נפשם לא עמדו במעמסות החיים שרבצו לפתחם. אלא שכמו ברגעי מעבר קודמים שפגשנו, גם באשר ללוויה, בעוד שבעולם המסורתי ממנו באו היו כללי הטקס ברורים, בהתיישבות העובדת בארץ ישראל טרם נתגבשו דפוסים אחידים. וכשם שאנו יכולים לפגוש הצמדות גמורה לכללי הטקס המסורתי, כך אנחנו יכולים לפגוש כפירה מוחלטת בהם. כאן המקום לציין שאין זו קביעה גורפת לגבי כל צורות היישוב בארץ. כך למשל לוויתה של רחל המתוארת בסיפור דרכי איש התקיימה בירושלים אף שהייתה חברת קיבוץ, ונערכה לפי כל כללי הטקס המסורתיים. מבחינה זו דמתה ירושלים לקהילות ישראל בגולה יותר מלקהילות המתהוות בהתיישבות העובדת בארץ ישראל. לוויה זו הייתה יוצאת דופן גם בשל כך שהקבורה התקיימה בבית עלמין עתיק יומין ובעל מסורות רבות שנקשרו בו במרוצת הדורות, בית העלמין בהר הזיתים, ולא בבית עלמין שזה עתה נחנך ביישוב שאך זה נולד, על כל המשמעויות הטרגיות והסמליות הנלוות לכך. הדבר הבולט ביותר בטקס הקבורה הקיבוצי שמתאר יערי הוא הדממה. דממה זו הייתה אולי תוצאה של הלם המפגש הראשוני עם המוות ועם מחיר הדמים שגבה המפעל החלוצי, אך הייתה גם תוצאה של היעדר מילים שיחליפו את הטקסטים המסורתיים שאותם נמנעו החלוצים מלומר. כך למשל מתוארת קבורתו של זאב ברומן כאור יהל. "קברנו בדממה, איש לא בכה על קברו, איש לא אמר דברי הספד, איש לא אמר קדיש. דממה הייתה על קברו, דממה שנבעה במוסדות תבל."
גם מתיאור לווייתו של דוד, ששם נפשו בכפו בסיפור חנוכת בית העלמין, זועקת הדממה. היא זועקת אף יותר מתוך שותפות הגורל שחשים החלוצים החיים עם החלוץ המת. עלו על התל לאט לאט בצעדי אבל, דמומים וכפופי ראש, כאילו נושאים הם איש איש את ארון עצמו. הגיעו על התל אל התל וראו את הקבר הפעור כפסע בתוך האדמה. הורידו את המת אל הקבר, שפכו עליו תלולית של אפר, ולא זזו מן המקום, כאילו רותקו לאדמה. עמדו שכוחים, עגומים, ודממו כקבר חדש. והייתה הדממה הזאת משוועת יותר מאלפי קולות. הייתה הזאת דממה שביקעה את לב הערבה. דיממת מחנכי בית אלמין. גם בלוויה הזו, כמו בלווייתו של זאב, שלובים זה בזה, היעדר המילים עם היעדר הדמעות. מתי נפרץ סכר הדמעות? כשנפרץ סכר השתיקה. ומה היו המילים שפרצו אותו? מילות הקדיש המסורתיות, ולא בכדי. היה בהן, במילים העתיקות, כדי לחבר את ציבור החלוצים לשורש ההוויה העמוק והראשוני ביותר של קיומם. וככזה, שום מילים חדשות לא היו יכולות לשמש לו תחליף. הם הוסיפו עדיין לעמוד בדממה הזאת ולא יכלו לזוז מן המקום. פתאום נשמע קול חשאי ורצות, התגדל והתקדש מרבה, והתחלחלו האנשים מאוד, כי היה הקול כקול היוצא מתוך הקבר. יש מרבה מבורך לעולם, והקול נשמע יותר ברור ויותר בטוח. יפנו האנשים את פניהם כלפי הקול וראו את אפרים עומד ופניו אל הקבר ואומר ברטט, יש על מה רבה מן שמיה וחיים עלינו. קילה אפרים את הקדיש ומפי כולם פרצה ענקת מכאוב. אז נפתח מקור הדמעות של רחל. צנחה על הקבר הלך ובכתה תמרורים. היו דמעותיה נוזלות על תלולית האפר עד שנעשו שתי גומות באפר מדמעות עיניה. הגשם שפסק זמן מה התחיל יורד שוב, קודר כבתחילה, והאנשים החלו לרדת לאט לאט אל המחנה. הקבר הראשון נחשו זה אל זה. חנכנו בית אלמין. אז מה היה לנו פה? הייתה לנו תקופה מכוננת בדברי ימי עמנו, תקופת העלייה השלישית לארץ ישראל, הקמתם של יישובים ויצירתה של תרבות מתחדשת. הייתה לנו התמודדות על זהות ועל דפוסי חיים של דמויות פנים תקופות,